ללא אינטרנט לא ניתן לקיים כלכלה מודרנית, ללא אפשרות לשדר מידע, לבצע עסקאות ברשת או לקיים פגישות מקוונות בין מדינאים וראשי חברות גדולות, מדינה כמובן מוגבלת ביכולת הכלכלית שלה. אולם תשדור את האינטרנט בין מדינות לא נעשית על בסיס לוויינים או כבלים יבשתיים, אלא בעיקר כבלים תת-ימיים שיהיו יעד להתקפה בשנים הבאות. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את הכבל עם התת ימיים. ב-1858 נפרס הכבל הראשון בין צפון אמריקה ליבשת אירופה, הכבל הטרנס-אטלנטי נועד לשימוש עבור הטלגרף של אותה תקופה, ונדרשו 18 שעות כדי להעביר מסר מצד אחד לאחר. מספר ימים לאחר מכן הוא כבר נקרע בגלל תאונת דייג. נכון ל-2023 התמונה העולמית כבר שונה לחלוטין. מתחת לפני הים פרוסים 1.2 מיליון קילומטרים של כבלים ואלו אחראים ל-95% מכל תשדורת האינטרנט והתקשורת הבין יבשתית השאר על ידי לוויינים או כבלים יבשתיים ישנם כ-400 כבלים, 88 מהם מחברים בין ארצות הברית לשאר העולם אוסטרליה מחוברת לצפון אמריקה על ידי הכבל החוצה הדרומי שיכול לשדר 20 טראבייט בשנייה ו-22 מדינות במערב אפריקה מחוברות לעולם החיצון על ידי כבל בשם ACE. כבל זה שיוצא מצרפת ונמתח לאורך 1700 קילומטרים מתחבר למאוריטניה ולאורך כל קו החוף עד לדרום אפריקה. במרץ 2018 בשל תאונת דייג על יד חופי מאוריטניה הוא נחתך מאוריטניה עצמה חוותה הפסקת אינטרנט במדינה ליומיים ובכל שאר המדינות לאורך מערב אפריקה היו שיבושי אינטרנט שבועות קדימה. לסין יש 40 חברות שעוסקות בהנחת אותם כבלים תת-ימיים ומתחרה בארצות הברית לפרוס כמה שיותר מהם בעולם בגלל הרצון לשלוט ברשת התקשורת העולמית והעברת המידע מה שגם ייתן למדינה יתרון באחסון מידע ואיסוף דאטה בפברואר 2023 חברה אמריקאית בסיוע וושינגטון זכתה במכרז לפריסת כבל חדש עד לסוף 2025 מסינגפור, מערבה להודו, המזרח התיכון ובסופו של דבר צרפת וכלל האיחוד האירופי. סין נדחקה מאותו מכרז מסיבות ברורות. העלות אמורה להיות יחסית זניחה, כ-600 מיליון דולר והמדינות כבר מתחרות במגוון זירות מפריסת צוללות באוקיינוס ההודי ועד השתלטות כלכלית על מדינות במזרח אפריקה. סין פרסה 27 אלף קילומטרים של אותם כבלים ורוצה דרך איראן, פקיסטן ומדינות המפרץ לבנות ולתפעל נוספים במזרח התיכון כשהיא כבר אחראית לתפעול 30% מאותם כבלים מפקיסטן ועד לצפון אפריקה ומתכננת להגיע ל-60% עד לסוף העשור הבא הנקודה שבין מצרי באבל מנדב, צפון על הים האדום ותעלת סואץ היא נתיב חיבור חשוב בין היתר לאותם כבלים. אנחנו יכולים לצפות בשנים הבאות מאותן מדינות להתחרות באמצעות צוללות וקצבמים אחת בשנייה כדי לפגוע בכבלים האופטיים, להתחבר אליהם לצורך ריגול או לפרוס בחשאי כבלים נוספים. הן ארגוני טרור והן מדינות יוכלו שוב ככל שמחיר הקצבם ירד להיות שותפים בתחרות הזאת כיום כבלים תת-ימיים הם האפשרות הטובה ביותר לשידור אינטרנט מהיר מפני שהם מחוברים פיזית בטווחים קצרים לעומת שידור מלוויינים ובנוסף לכך השידור מלוויינים באטמוספירה קל יותר לפענוח ודורש קידוד מיוחד בעוד הכבלים הפיזיים דורשים התחברות פיזית כדי לבצע ריגול כאן הקצבמים ישחקו תפקיד חשוב ישראל היא חלק מאותה תחרות ב-2001 החל לפעול הכבל המדנאוטילוס שנפרס בעלות של 500 מיליון דולר ולאורך 5,700 קילומטרים מאיטליה, יוון, טורקיה, קפריסין, ישראל והוא היה מקור האינטרנט הבלעדי של המדינה כלומר אילו הוא היה נחתך לא הייתה תקשורת אזרחית לעולם החיצון בשנת 2012 הונחו שני כבלים נוספים, האחד על ידי בזק בינלאומי בעלות של 100 מיליון דולר לאורך 2,300 קילומטרים לאיטליה, והשני גם כן בעלות של 100 מיליון דולר על ידי חברת תמרס טלקום עד לעיר מרסיי בצרפת ורשת האינטרנט של מערב אירופה. במאי 2023 פורסם כי תמרס טלקום מתכננת לצד חברה יוונית לפרוס כבל נוסף במהלך 2024 שהתחבר ישירות ליוון והחברה היוונית מתכננת דרך ישראל להתרחב הפעילות שלה לירדן וחצי האי ערב, כבל זה, האנדרומדה, אמור להיות הרביעי של המדינה. לצד זאת גוגל מתכננת גם כן לפרוס כבל מצרפת עד לישראל, שיהיה ימי, מישראל לחצי האי ערב יבשתי, ממנו לג'יבוטי, שוב פעם ימי, שיימשך עד לאומן והודו, ואמור לשדר במהירות של מעל ל 250 טראבייט בשנייה. ירושלים מתכננת להיות מעצמה אנרגטית, מי שמייצאת גז וגז נוזלי לירדן ומצרים השכנות וגם המדינות שמעבר. ביולי 2023 משרד האנרגיה והתשתיות הצהיר על קידום תוכנית של בניית צינור חשמל תת-ימי לאורך החוף הישראלי כ-150 קילומטרים ויעביר חשמל מחוות סולריות בצפון הנגב לשאר חלקי המדינה וממנה לירדן וקפריסין השכנות. שנתיים קודם לכן ביולי 2021, שרי האנרגיה של ישראל, קפריסין, יוון, כבר חתמו על מזכר הבנות לבניית צינור חשמל תת-ימי בעלות של 3 מיליארד דולר. המימון היה אמור להיות על ידי האיחוד האירופי, באורך 1,500 קילומטרים ועומק של עד 3 קילומטרים, שיחבר בין שלוש המדינות. בין אם סיבים אופטיים שמחברים את סין, יפן, קוריאה, טיוואן בים סין המזרחי, סיבים אופטיים סביב ים סין הדרומי. סיבים לאורך כל הים התיכון, בין היתר מישראל, שהם מקור התקשורת היחיד שלה עם העולם החיצון. סיבים בים הבלטי או הים השחור, לאורך האוקיינוס ההודי או אל ומצפון אמריקה. האינטרנט לא יכול להתקיים בלעדיהם. צמיחה באוכלוסיית העולם והעלייה בשימוש באינטרנט, כל שכן הדרישות לאינטרנט מהיר ואיכותי יותר, אומרת פריסת סיבים רבים ומתקדמים יותר, מה שבתורו יביא. ככל שטכנולוגיית הקצבאים תתרחב לזירת פעילות צבאית נוספת ופעילות של ארגוני טרור בשנים הבאות. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על הכבלים התת-ימיים. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.